טוב, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. אני רוצה שהיום אנחנו נעשה ככה שיחה שהיא קצת לא שגרתית, ולדבר על אירוע חריג מאוד שקרה אתמול. אנחנו קיבלנו את הבשורה בבוקר, ואני מאמינה שגם אתם ככה קיבלתם אותה. תלמיד מהכיתה המקבילה החליט לשים קץ לחייו אתמול. אני רוצה קודם כל להגיד לכם שאנחנו בשם כל הבית ספר שאנחנו באמת כואבים, וזה אירוע מאוד מאוד חריג ומצער, ואני בטוחה שכמו שזה בשבילנו, ככה זה גם בשבילכם, שאתם גם ככה מזועזעים ועמומים וכואבים בדיוק כמונו. ואני כן ככה רוצה לפתוח את הבוקר בשיחה איתכם, כדי שכן לנסות להבין מכם, בעצם בני גילו, להבין מה גורם לילד, לנער בגיל הזה, לקחת בעצם את חייו ובעצם להתאבד. אני כן חשוב לי לשמוע ממכם, לשמוע את הרגשות שלכם, להבין בעצם מה המניעים שיכולים להיות מאחורי מעשה כואב שכזה. אנה, את רוצה אולי לספר? כן, אני חושבת שהסיבה שיוכל לילד לקום ולעשות דבר, לגרום שהוא יקום ולעשות דבר כזה, זה מניע של כמה דברים, שבין היתר הדבר שהכי חשוב הוא זה החברה שאנחנו חיים בה, שלצערי היום אם אתה קצת שונה, או אפילו בין אם זה באופנה, בין אם זה במראה שלך, בין אם זה אתה לא מתנהג כמוהם, אז באופן אוטומטי החברה פולטת אותך, בין אם זה חרם שעושים עליך, או אם אתה אפילו בתור בן אדם לא מצליח להתחבר לחברה שאתה נמצא בה. וזה לצערי מאוד כואב, כי החברה גורמת לך להגיע למצב הזה של להיות מבודד, להסתגר בבית, החוסר חשק להגיע לבית ספר, כי אתה יודע שבלי קשר אף אחד לא ירצה לדבר איתך או להיות סביבך, וגם בעצם לאף אחד לא אכפת מה אתה מרגיש. ובנוסף לחברה יש גם את המניע של הבית, שמצב כלכלי בבית שגם יכול להביא למצב הזה, למשפחה שהיא קשת יום, משפחה שהיא מרובת ילדים, שהאימא לא מצליחה להגיע ולתת אפילו את תשומת לב הזה של אפילו לשאול אותי איך היה בבית ספר, או מה עבר עליי היום, או איך אני מרגיש. ואלה דברים שבאיזשהו אופן לנו בתור ילדים, זה כן יכול להביא למצב הזה של, אז אוקיי, מה נשאר לנו? אם בבית ספר לא טוב לי, ואם אני מגיע הביתה ואף אחד לא אכפת לו ממני, כי יש עוד אחים קטנים שצריך לעזור, ובאיזשהו אופן אתה גם מאבד את הילדות שלך, כי אתה הופך להיות חלק מהעזרה של הבית, או לפעמים נערים שיוצאים לעבוד בגלל מצב כלכלי. ולצערי לא תמיד גם יש למי לפנות, כי גם זה, אפילו במסגרת בית ספר, אתה לא תמיד יכול לדבר עם חבר, כי הוא לא תמיד יכול להבין אותך, כי אולי הוא לא במצב שאתה נמצא בו. וגם מבחינת ההידרדרות של החברה שלנו, של הילדים, של דפוסי התנהגות שלהם, של כל הזמן אתה צריך לרדוף ולנסות להיות כחלק מהחבר'ה, ואם אתה לא, אז אתה לא נחשב. ולדעתי זה עצוב, שזה באמת קורה דבר כזה. אוקיי, תודה רבה על השיתוף. אז קודם כל כן חשוב לי להגיד לכם שבראש ובראשונה, קודם כל אני כבעצם המחנכת שלכם, כמורה שלכם שמלווה אתכם ונמצאת איתכם במהלך שעות היום, קודם כל אם יש לכם איזשהו מצב שאתם מרגישים דיכאון, מרגישים לבד, מרגישים שאתם צריכים לדבר עם מישהו, קודם כל אתם יכולים לפנות אליי בכל שעה נתונה, גם אם זה מחוץ ללימודים, גם אם זה בעצם מחוץ לשעות המקובלות,
אני תמיד פה בשבילכם. ואם אתם מרגישים לא בטוחים או לא מספיק פתוחים לדבר איתי, ואתם לא רוצים ככה שזה יהיה מחנכת מהכיתה או מורה שמלמדת אתכם, תמיד אתם תדעו שיש יועצת בבית ספר, שאפשר לפנות אליה בכל מצב, בכל שאלה. יש למי לפנות ולא צריך להגיע למצב של קיצון, למצב של חוסר אונים ובאמת לבצע מעשה כזה נוראי. אנחנו כן פה בשבילכם, ואני כן חשוב לי שאתם קודם כל תרגישו באמת פתוחים לדבר איתי ועם כל הצוות המקצועי, כדי שבאמת לא נגיע למצב שכזה לאבא. וזהו. תודה רבה. תודה.